אבל בשאלה מקצועית, מה שלמה של סנטר מכבי תל אביב דיוויד בלו לקראת המשחק מול מוסקבה? היה לי פעם, עדיין יש לי, חבר וחבר לקבוצה בשם אנדרו קנדי, שביחד בגליל עליון ב-1989-90, העונה הזאת, עונה נהדרת שהגענו ביחד לגמר הפלייאוף וסיימנו את העונה, וגם גמר הגביע, נכון אריה? סיימנו מקום שני בליגה ובערכה הפסדנו למכבי בגביע. אנדרו עשה 40 דקות, אז הוא שיחק 3, בקולג' הוא שיחק 2-3, כשהוא נבחר, אני חושב שבסיבוב השני או הרביעי ל-NBA, חשבו אולי יעשו ממנו 2. אז הוא לאורך השנים אצלי, שאני התחלתי לאמן אותו כמה שנים אחרי האוטו עונה בגליל, ואימנתי אותו בגליל, והוא היה שחקן השנה, אז הוא כבר עשה הסבה ל-4, ובסוף הקריירה שלו הוא שיחק 5, הוא שיחק נהדר, אז אנחנו חושבים על העתיד של בלו ורוצים לעזור לו, להגיע כמה שיותר רחוק בקריירה שלו. זה סיפור אמיתי אגב. דוד, אני מסתכל על הסטטיסטיקה של הטופ 16, ננד קרסטיץ' למעלה מ-17 נקודות, ביכולת מצוינת. טוב, אנחנו מכירים מי הוא כמובן, אבל בכלל בטופ 16 הוא נראה אפילו טוב יותר. ומכבי מגיעה, אם אתה יכול להתקן אותו עם טיוס, כן ישחק, לא ישחק, מה הכלים מבחינת ביגייז שלך מול הסוללה הזאת של צסקה? תראה, אני מודה ומתוודה, ואמרתי את זה אחרי המשחק נגד יוניק. אבי סגל חשב שאני מכין תירוצים. ולא הכנתי שום תירוץ, כי רצינו וניסינו והלכנו לאלעד בשביל לנצח. הייתי מודאג, לא הקצת אותי עד עכשיו. לא הקצתי. פשוט ציינתי עובדות. לא הכנתי תירוצים, פשוט אמרתי את האמת. שאנחנו נלך לשם בהרכב חסר. וכן היה, הלכנו לאלעד בלי שניים מהשחקנים הבולטים שלנו, ולאחרונה דיוויד, דווין סמית ואלכס טייס. והסתדרנו. לא במשחק קל, ולגבי יום שישי אני לא יכול להבטיח שזה יהיה שונה. אני מקווה שאלכס יוכל לתת לנו משהו, אבל אני לא בטוח. לא בטוח, ודווין, כמו שאתם יודעים, לא נוסע. מעניין אותי העניין של דווין. אגב, אני לא יודע אם יש משחק יותר גרוע בשבילנו מאשר צ'סקה. אם מדובר להגיע לשם בלי שני גבוהים. אני מבין שבכל זאת הייתה לכם איזושהי זכות בחירה להזיז את זה בשבוע, להקדים את זה בשבוע. כן, בהחלט שכן. והחלטתם ללכת על השבוע הזה, למה? עשינו חישובים. האמת שמזמן הסתכלנו על המערכת המשחקים שלנו, הצבענו על המשחקים שהם לכאורה גם הכי קריטיים והכי אפשריים, בוא נגיד. והחלטנו שנשבית אותו בתקופה הזאת, בהתחשב לזה שהיינו במצב טוב מאוד אחרי הגביע שלקחנו, ובמצב טוב מאוד בליגה האירופאית, כי כבר הגענו לחלק העליון של הטבלה, וגם בליגה כבר הצלחנו להתעשת ולהגיע למיקום טוב. אז באמת העניין היה הטיימינג הנכון להשבית אותו, אני חושב שהחלטנו נכון, ואני מאמין שהוא יחזור טוב בזמן הקרוב. אבל מצד שני, משחק עם צסקה, או אפילו הפרש במשחק עם צסקה, יכול להיות ההבדל בין ביתיות לחסר ביתיות בשלב הבא. יכול להיות. אמרתי לכם שהמטרה הראשונה... זה בחירה בין הרע לרע יותר. בדיוק. זה בדיוק ככה. אנחנו לא יוצאים טוב מזה שדווין לא יכול לשחק. דווין הוא אחד השחקנים הטובים שלנו, ואחד השחקנים הטובים שיש. אז זה שהוא לא יכול לשחק בשום מצב לא טוב לנו. אבל היינו חייבים לתת לו את השבוע הזה, והיינו חייבים לתת לו את הטיפולים שהרופאים שלנו נותנים לו, ובתקווה שהוא יהיה איתנו עד סוף השנה. המחשבה הייתה גם ירושלים? אמרתי, עשינו חישובים על התקופה שיכולנו להסתדר בלעדיו. עד עכשיו הסתדרנו. נראה מה יהיה ביום שישי, זה לא יהיה.